שלום לכם חברים וחברות, אני יודעת שאתם לא רוצים, אני אשנה הכל בעריכה, אבל זה הסרטון השלישי שאני עושה. בסרטון הבא שלי אני אראה לכם איך מתארגנים לצופים ומתלבשים יפה, ואני אראה לכם את הסליימים שלי, ואני אדבר איתכם על מה כדאי לעשות וכל מיני טריקים. לא לסליימים, למשחקים בעזרה בכתיבה. ולפעמים אני גם אעשה לכם חרוזקיות שזה ייקח יותר זמן, אז קחו בחשבון שאם אתם רואים את הסרטון שיצא רק, זה יצא מחר הסרטון הזה או היום, אני לא יודעת, אבל מי שירשם לערוץ ויפעיל את הפעמון הוא יקבל פרס שווה, ואני מבטיחה שהוא יקבל פרס שווה, מבטיחה. אז נתראה בסרטון הבא שלנו בערוץ של ילי.